שלום לכולם, אני רוצה להגיד דבר תורה. הרמב״ם אומר בהלכות שלו שאדם צריך הנהגה, שההנהגה הזאת תהיה לו לכל החיים. כל הזמן צריך שלאדם תהיה את ההנהגה הזאת. ההנהגה הזאת היא נקראת תוכו כברו. מה זה תוכו כברו? שכמו שאתה בפנימיות, ככה תהיה בחיצוניות. זה המושג תוכו כברו. והרמב״ם, הוא היה אומר את זה הפוך, זה לא נכון תוכו כברו, אלא כברו תוכו. מה זאת אומרת שחיצוניות תהיה כמו הפנימיות. זאת אומרת, סתם דוגמה, נגיד אתה רואה איזה חסיד ברסלב, והחסיד ברסלב הזה אתה רואה אותו עם החליפה השחורה, עם הכובע, ואתה רואה אותו מתהדר ומתלבש יפה וזה. כך הוא בחיצוניות. אז כך הוא גם צריך להיות בפנימיות. בן אדם עם ערכים, מדבר דרך ארץ עם הבריאות, וגם מדבר בנחת, בענווה, ועם כל האנשים מדבר בענווה. זאת אומרת, הוא היה צריך להגיד הרמב״ם הפוך, במקום תוכו כברו, אלא כברו תוכו, שהחיצוניות תהיה כמו הפנימיות, לא שהפנימיות תהיה כמו החיצוניות. ומתרץ הרמב״ם, הוא מביא לזה משל מהגמרא, שפעם אחת, אחד האמוראים קרא קריאת שמה של ערבית. כשהוא קרא את הקריאת שמה, אז היה לו חנות כזאת. שעם החנות הזאת, הוא היה מוכר כל מיני חפצים, והוא היה באמצע קריאת שמה. פתאום, בא אליו איזה לקוח אחד, וראה את החפצים, מסתכל על הכל, בסדר. פתאום הוא ראה איזה חפץ אחד שהיה ממש מוצא חן בעיניו, והוא שאל את אותו המורה, את אותו מוכר, כמה זה עולה? האם זה עולה 2,000 שקל? שאל אותו. ואמר לו המורה, והמורה לא אמר לו כלום. למה הוא לא אמר לו כלום? כי קריאת שמה, בקריאת שמה אסור לדבר. עד אחרי שאני מסיים קריאת שמה, אני יכול לדבר איתך, עכשיו יש קריאת שמה. אז מה עשה אותו לקוח? אותו לקוח חשב, רגע, אם עכשיו המורה הזה, אני שאלתי אותו שאלה, ועכשיו, מהשאלה שאני שואל אותו לא מדבר איתי, אז אולי אני צריך להעלות את המחיר. אז פתאום, אותו לקוח אומר לאותו המורה, מה זה עולה 3,000 שקל? טוב, לא יכול לדבר. ואז אחרי זה, הוא אומר לו, זה עולה 4,000, 5,000, 6,000. כל הזמן אותו לקוח מעלה, מעלה את המחיר, 8,000, 9,000, 10,000, מעלה ומעלה ומעלה. בסוף, אותו אמורה הוא סיים את קריאת שמה, ואמר לו, אותו חפץ עולה 2,000. פשוט, אני הייתי בקריאת שמה, ובזמן שאתה היית בקריאת שמה, בזמן שאני הייתי בקריאת שמה, אז בלב אני אמרתי, כן, ככה זה עולה. פשוט עכשיו שאני הייתי בקריאת שמה, לא הייתי יכול לדבר. ומה לומדים מהמשל הזה שמביא הרמב״ם? ככה זה בדיוק האדם. האדם, הוא צריך שיהיה לו תוכו כברו, זאת אומרת, הפנימיות תהיה כמו החיצוניות. זאת אומרת, אתה רוצה עכשיו לייצג איזה דמות חזקה, איזה רב גדול, איזה להיות דרשן, דרשן גדול שאתה דורש ברבים. כל דמות חזקה שאתה רוצה לייצג, אז תהיה תוכו כברו, שהפנימיות כמו שתהיה חיצוניות. זאת אומרת, מה שאתה רוצה להשיג בערכים, ככה אתה תייצג מול כולם. וזו הייתה ההנהגה שמלמד אותנו הרמב״ם שבכל מקום, בכל מצב שאדם נמצא, תמיד הוא יהיה תוכו כברו. זאת אומרת, זה פנימיות, מה שהוא רוצה לייצג, זה מה שהוא יוצג מול הסביבה. זאת הייתה הדרשה שלי, ברוכים תהיו.